כ"ז. לדוד אדוני אורי וישעי ממי אירא, אדוני מעוז חיי ממי אפחד, בקרוב עלי מרעים לאכול את בשרי, צרי ואויבי לי המה חשלו ונפלו, אם תחנה עלי מחנה לא יירא ליבי, אם תקום עלי מלחמה בזאת אני בוטח אחת, שאלתי מאת אדוני אותך אבקש, שבתי בבית אדוני כל ימי חיי, לחזות בנועם אדוני ולבקר בהיכלו, כי יצפנני בסוכו ביום רעה, יסתירני בסתר אהלו, בצור ירוממני, ועתה ירום ראשי על אויבי סביבותיי, ואזבחה ואהלו זבחי תרועה, אשירה ואזמרה על אדוני, שמע אדוני קולי אקרם, וחונני וענני לך, אמר ליבי בקשו פניי, את פניך אדוני אבקש, אל תסתר פניך ממני, אל תד באף עבדך, עזרתי היית, אל תתשני ואל תעזבני, אלוהי ישעי, כי אבי ואמי עזבוני, ואדוני יאספני, הורני אדוני דרכך, ונחני באורח מישור, למען שוררי. אל תתנני בנפש צרי, כי קמו בי עדי שקר, ויפייח חמס, לולא האמנתי לראות בטוב אדוני בארץ חיים, קווה אל אדוני חזק ויאמץ ליבך, וקווה אל אדוני.